אהלן איתן. בוקר טוב. יום שישי היום. כן, נכון. בדרך כלל יום שישי אנחנו בצפון, נכון או לא? בדרך כלל. אבל העונה של הביניות כבר ככה לקראת סיום, אמרנו השישי הזה ננוח קצת, נקפוץ ככה לחוף הביתי, פלמחים ליד הבית, ננסה לדוק טלוויזיות בנובמבר. יש, אתה חושב? יש. מה שיבוא יבוא, מה שיבוא יבוא. באנו ליהנות ככה כמה שעות, אני ואיתן, נכון? כן. שיהיה בהצלחה, איתן. גם לך. יש לך אכילות, איתן? יאללה, בהצלחה. יאללה, טלוויזיות של נובמבר. הופה, כן, כן, הופה, כן. כן, כן, כן. בוא נראה, אני לא מפסיק לגלגל. עד שהוא יתאפס. איתן! איתן! שניים! הופה, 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 הופה! אני צריך אתכם הפעם לאכול, חבר'ה. הופה. רגע, נפל, אף. הופה, הופה, הופה. חבר'ה, שתי טלוויזיות. אליפות. אליפות. איתן, איזה גודל! איזה גודל! תראה אותו! חבר'ה, אני תפסתי שניים, שמתי בשקית, ופתאום אני שומע את האופה של איתן. תראה אותו. תוציא את היד שנראה אותו ככה נטו. איזה יופי. כל הכבוד. אה? מתחיל אופטימי, נכון? שים פה. אלוף. בטח, פי אלף על שניצל עדיף. פי אלף על שניצל. שניצל היה נופל לך. או, או, חבר'ה, איתן היום. איתן היום נותן בראש לטלוויזיות. יפה, יפה, פה. אופה, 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 אופה. האם יש דג? האם יש דג? לא. הייתי בטוח שיש לי דג, ולא היה לי דג. תן לו קצת. יאללה, בוא נביא אותו. בוא נגלגל מהר, נראה מה זה עושה. בוא נראה. הופה, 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 הופה. הופה, כן! אליפות, אמיגוס. מיס הרמנוס. כן, הקלמרי זה משהו. הוא לא נופל, חבר'ה. לקמצנים זה מעולה, אפשר להשתמש באותו פיתיון כמה פעמים, אז הקמצנים שבינינו יחגגו. וואי, רק זרקתי. רק זרקתי. הופה. הופה, הופה, על החול, חבר'ה, תראו מה זה, על החול, על החול. על החול הוא יבוא. איתן, תראה, אני זורק לך על הרגל. תראה לאיפה אני זורק. פה, פה, פה. זרקתי על החול אפילו, לא על המים. בוא נראה. באמת שזרקתי על החול. הגזמתי קצת. הגזמתי. לא להתלהב יותר מדי, ליאור, תירגע. קצת פרופורציות. זהו. קצת פרופורציות והכל יהיה בסדר. הופה! הופה!
כן, איזה דפיקות, איזה כיף. איזה כיף, נראה לי שהוא עליי. הופה, הופה! הופה, מוצ'אצ'וס! מוצ'אצ'יטוס! איזה כיף שהפיתיון נשאר, איתן, לקמצנים זה אש! לקמצנים ועצלנים שהפיתיון נשאר זה אש! נכון? לא יכול עכשיו. שרה, הוא רוצה שנתקשר אלייך כי יש לו פלונטר. שרה, אני אדאג עם אנשים לא בריאים, שרה. הנה, עכשיו הוא יתקוף לי פה. הופה, הופה, הופה. עוד לא נגע. עוד לא נגע. אבל ייגע, הנה נוגע. אהה, או, טלוויזיות, טלוויזיות, אני רעב, משפחת מצוקה. צריך ל... אה? דג לשבת. דג לשבת, כן. גם לך, תודה. הופה, איזה מזל הבאת לי. איזה מזל הביאו לנו. איזה מזל הביאו לנו. טלוויזיון אל ישראלי, אל ישראלי מנור של מלכוץ. ועילה לך. איזה כיף, איזה כיף. יש איתן, יש? תראה לי אותו. חבר'ה, חבר'ה, איתן נותן בראש הרב סרן היום. וואי, איזה כיף, איזה כיף. חתיכה יפה. יו, תראה איזה גודל. בוא בוא בוא, שהוא לא יפול לך למים, איתן, שהוא לא יפול, הם נופלים. תראה, תראה אותו. איתן, אל תחבל לכלים, איתן, תראה אותו. בוא נע. חבר'ה, חבר'ה, אתם יודעים שאני לא אוהב לפרגן, אז אני לא אפרגן לך עכשיו. לא טוב לי שאתה מוציא טלוויזיות יותר גדולות ממני. אני מבקש ממך, תוריד רגל מהגז. אני עושה הפסקה. יאללה, איתן עושה הפסקה. כל הכבוד, איתן. חבר'ה, תענוג, לא חם, אין הרבה אנשים, באמת, נעים, מושלמים, ככה בשביל האוויר שישי בצהריים, נעים מושלמים, אני נהנה מכל רגע. הופה, כן, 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 תבוא, תבוא, חביבי, לא להתבייש, זה אני, כולה רוצה לתגן אותך. הופה, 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 הופה. כן, נו, תן לו את הסיומת. כרסים גדולות מדי. איזה כיף, חבר'ה, איזה כיף. איזה דייג. הופה, איזה דפיקה. כן, כן, הופה, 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 הופה. בוא נברח לו, שיתקוף. כן, ככה בדיוק. ככה בדיוק מוציאים אותם. הופה. שיחקתי איתך. שיחקתי איתך, מוצ'אצ'ו. מוצ'אצ'ו. איזה יופי, תענוג חברים, מוס, ממש תענוג. הופה. איזה כיף, איזה כיף חבר'ה. וואו, אני היום לא הסתדר לי לנסוע צפונה. הייתי בטוח שאני ארכב בבית.
מה זה שמח שבאתי לפה. ממש ככה להרגיע את הדודה, ליהנות קרוב לבית, כן! כן! אופה, בוא תתקוף, נו! נו! אוי, איזה יופי, כן, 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 יש דגת. אופה, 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 משהו יפה. קרוב לבית, חברים, רבע שעה נסיעה, רבע שעה נסיעה. אוי, אתה הולך להיכנס לנינג'ה היום, לנינג'ה. אליפות. איתן, חזרתי לעניינים אחרי הפלונטר. היה לי פלונטר רציני, חזרתי לעניינים. הופה, כן, חזרתי. חזרתי. איזה כיף. נו. בוא נראה, זריקה ראשונה אחרי הפלונטר. כן, כן. אהלן וסהלן. אהלן, הופה. להתראות. בוא נביא עוד אחד. בוא נביא עוד אחד. כשאתה מתקרב לחוף, פפה, איזה כיף, איזה כיף זה. בוא נגלגל יותר מהר. יפה, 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 כן, הנה, תפסתי אותו. תפסתי, תפסתי אותו, משהו יפה או שניים? או, זה בונוס על ההוא שברח. אופה, אופה, אופה. אה. לנינג'ה, אתה הולך לנינג'ה. איתן, הולך לנינג'ה. יפה. הופה. יאללה, יפה. מתרגש. נו. יפה, אליפות. יאללה, חמוד. בוא, חמוד. היום הולכת להיות חגיגה. הופה, בוא. איזה יופי. איזה יופי. הנה הוא. אותה. עוד אחד לנינג'ה, איתן. הנה עוד אחד לנינג'ה. אוי, עוד אחד לנינג'ה. מה קרה? באתי לשים את הטלפון שהוא ירתר. ונרטב? לא. נפל לחול? לא. בפלונטר. אליפות. או קלמרי או שניצל. או לבבות, גם לבבות. גם לבבות. סיליקון. לא יודע. זה אני לא יודע. בוא, בוא, בוא. יואו, איתן, איזה תקיפה הייתה לי, איתן. כמו סרגוס, לא כמו טלוויזיה. אוי! כן, כן, כן. מה זה, כמו סרגוס תקף לי מקודם. יש פה חבר'ה אלימים. יש פה חבר'ה עם רמת אלימות, חבל על הזמן. אגרסיביות, אגרסיביות. או, הנה, כן. בוא נטמטם אותו. בוא נטמטם אותו. אוי, אוי, אוי. כן, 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 כן! שניים, איתן! שש בש, חבר'ה, שש בש. הנה, שש בש טלפיסיון אל ישראלי. נראה לי הקרסים כמעט באותו גובה, חבר'ה. אל תעבדו ככה, זה טעות. איזה כיף. אליפות.
קח. תודה. כן. תשים קטן. זהו, זה אין פה על החול. כן, כן. בבקשה. איתן, הוא רודף? שהוא רודף? אני מגלגל יותר מהר, אני משגע אותו. שלא יברח. אני רוצה לעצבן אותו, שיהיה אגרסיבי. שיהיה אלים. איזה כיף, יאללה. ככה בקטנה. כן, איזה כיף. דווקא ליד הרגל אתה מחליט לתקוף. דווקא ליד הרגל. אז בוא נרים אותך. הרמנו אותך חביבי. קטן קטן אבל הרבה קטנים חבר'ה. זה צ'יפס. זה צ'יפס. חתיכת צ'יפס היא לא קטנה. קטנה. אוכלים הרבה, נהנים. אליפות. איזה כיף שהם תוקפים, זה ממש, אתם יודעים מה? אחלה דייק שבעולם, באמת. הנה, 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 נתפס. משהו נתפס, משהו נתפס. טלפיסיון, טלפיסיון. או, אולי שניים או אחד יפה. או, תראה איזה שניים, איתן! וואי, איזה חתיכות יפות. איזה חתיכות יפות, חבר'ה, תראו מה זה. איזה כיף! תענוגיישן, תענוגיישן. או, איזה אלימות! אני יודע למה, אופה, את זה אני לא משחרר. את זה אני לא משחרר. איזה גודל. איזה חתיכה יפה. איזו חתיכה יפה. לנינג'ה. אין מה לעשות. בריאות, בריאות. אליפות. עכשיו הוא יבוא, 3, 4 ו... לא בא. כן, כן, כן. איזה תקיפות, איזה תקיפות, הנה הוא בא. הנה הוא בא חבר'ה. או, הו, הו, איתן! אוי! יש לך מזל. אחד ניצל מהנינג'ה. אחד ניצל מהנינג'ה. תקשיב, הוא בלט הקרס, כאילו זה סרגוס. לא, זה פשוט מאוד לא, הזוי. מזל שהיא עם צוואר ארוך. אליפות. הופה. הופה, הופה, איזה תקיפות. איזה תקיפות!
זה נעילה כבר, זה לא תקיפה, זה כבר נעילה. זה כבר נעילה! בואו נראה אותו. תענוג, תענוג נוג. תענוג נוג אתה. איזה כיף. אוי אוי אוי, כן! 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 כשאני אומר כן, את באה אליי! כשאני אומר כן, את באה אליי! איזה יופי! איזה חתיכה! איזו חתיכה יפה! חתיכה יפה! חתיכה יפה מאוד. נשחרר. נשים אותך בסקיטש. אליפות. איתן, אפשר לזרוק לך על הראש? אפשר לזרוק לך על הראש? קודם יצא לי טלוויזיה, מה זה גדולה? בדיוק נגמרה לי הבטריה. אין מה לעשות. צריך, אופה, צריך להוציא עוד אחת, אין ברירה. אסור לוותר. אסור לוותר. כמו שאתם מכירים אותי, אני ממש ממש לא מוותר. ממש לא. אני לא מוותר, אני לא מוותר. נו! הופה, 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 יש משהו. הנה, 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 סגרתי חשבון. סגרתי חשבון, אמיגוס. סגרתי חשבון, אמיגוס. יש כל כך הרבה טלוויזיות היום שזה כבר לא משנה. שזה כבר לא משנה. איזה טלוויזיון, איזה לטלוויזיון. אליפות! טוב חברים, אנחנו חוגגים פה מלא מלא טלוויזיות. מושלם, ממש מושלם, ממש ממש כיף. אני קצת עצרתי לעשות מנוחה קלה, לשתות מים ונתמקד באיתן. אני רוצה לצלם אותו, אני לא כל כך קרוב אליו, ומאוד חשוב לי שתראו שגם איתן תופס היום ולא מעט. יאללה, הרב סרן בפעולה קוראים לזה, לא איתן? הרב סרן בפעולה? אתה מרגיש אכילות? הופה! תראה אותו, תראה אותו! יפה! יפה! זה מה שנקרא בלייב. יש פה המון, בלי סוף. איתן, אתה תוקע גרפס היום, אף אחד טלוויזיה מהפה. אתה שם לב, נכון, שאתה עובד עם אותו פיתיון אחרי 5-6 זריקות, פחות אוכל עליו. איך שאתה מרענן את הפיתיון? כי יש לו ריח, אתה מבין? שלום. יש לו ריח חזק, אתה מבין? יכול להיות! הנה הוא! חכה! חכה! הנה הוא! הנה הוא! הנה הוא חבר'ה! הגיע! הנה הוא! חבר'ה, הרב סרן כבר צריך לעלות דרגה! תכתבו לי בתגובות, מה הדרגה שאיתן צריך להגיע אליה? עכשיו מה מגיע לו? מה מגיע לו? הוא תת אלוף! הוא רב אלוף! מה אתה? קולונל, מה אתה? Major. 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 Major Eitan Drury. Major Eitan Drury. תסתכל, בעלת הכל, זה אימא שלו. בסדר, נסדר את זה. אליפות!
איזה אלימות על החוף, איזה אלימות. חבר'ה, חבר'ה, נתפס, נתפס. נתפס משהו יפה. נתפס משהו יפה, משהו יפה. משהו יפה. וואי, תראה איזה שש בש! איזה שש בש, חבר'ה. איזה שש בש. תראו, אחד גדול, אחד בינוני. אליפות. שמתי לו פיתיון טרי. טרי, טרי. כן. יש! טרי, טרי! אוווה! זה גדול, איתן! זה גדול, איתן! וואו! וואו, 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 תראו איזה גודל! אליפות! מה זה? איפה אני? או-הו! הנה, הנה, הופה, הופה. הנה. הנה עוד אחד. עוד אחד. אתה נראה אותו? כן, כן. כן. נביא אותו לאיתן. הנה לאיתן. זה תקיפות פתאום, פפאם, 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 כן. תן לו בפפאם, תן לו. תן לו בפפאם. יש, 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 יש. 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 בפפאם הבאתי לו, חבר'ה, בפפאם. תוקף כן, תאכל, תאכל, בטח. וואו, אופה. הנה, הנה. הופה, שש בשונה! אני הולך לאיתן, אני הולך להשוויץ לאיתן עם השש בש. איתן שש בש, באתי להשוויץ. אליפות!
הופה. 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 הופה, הופה. כן. מה, מה, אני בא, תראה לי. תראה לי, אני לא רוצה לפספס אותך הפעם. בוא, תראה לי. חבר'ה, תראו את הששבש. הם גדולים? לך לשם שלא ייפול. גדולים, איתן. תראה לי רגע. תרים. תרים. חבר'ה, תראו, חבר'ה, תראו. תראו, חבר'ה. אני לא עומד צמוד אליו, אז לא צילמתי הרבה, אבל תראו איזה יופי. לצערי, כיף לו. לצערי, כיף לו. הופה, הנה. או, חתיכה יפה. חתיכה יפה. טוב. יפה מאוד. הופ. אליפות. קרש 12, ארוכה, וקלמרי. זהו. יש ברחובות, גולדפיש זה איפה שהיה פוזה, אתה יודע איפה היה פוזה? אני יודע. תגיד לו, ליאור שלח אותך, תגיד לו. כן. כן, הוא אחלה בן אדם, תקנה ממנו. כן, תקנה ממנו. כן. קרוב לבית, זה הכל, קרוב לבית. יאללה חבר'ה, דג לסיום, והביתה. היה כיף, היה נהדר. זה ממש מענה היום, ממש. הופה, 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 הופה. בוא. הופה, הופה, הופה. הופה, הופה. איזה תקיפות. יאללה, תן לי את הסיומת, תן לי. הופה. איזה תקיפות, וואו. איזה תקיפות. יאללה, בוא, תן לי את הסיומת, בוא. הופה, איזה דג לסיום, חבר'ה. לא רוצה לבקש ולא יכול לבקש יותר מזה. תודה רבה. אליפות. איתן, איך היה? היה כיף, חבל על הזמן. מעל המצופה. מעל המצופה, מעל המצופה. חבר'ה, נובמבר. נובמבר. זוכרת נובמבר? כן. זוכרת נובמבר. וגם את דצמבר. גם את דצמבר. היו אחלה דגים, היה אחלה כיף, נהננו. עכשיו אנחנו נעלה למעלה, נסדר את הכל, ונראה להם את השלל. 12, 14. נראה להם את השלל או לא? כן, כמה, 14. רגע, חברים, עוד מעט נראה לכם את השלל. יאללה ביי. אמיגוס, עלינו לרכב, התארגנו, וסידרתי קצת הדגים בתפזורת. בעצם לא בתפזורת, במערום. אין לי כוח לסדר אותם, חבר'ה, אני רוצה לנסוע הביתה. אבל הבטחתי לכם שנראה לכם אותם. בבקשה. בבקשה, אמיגוס. תראו מה זה, אמיגוס. ביסרמנוס. איזה יופי. איתן, איזה ארוחה, איתן. חבר'ה. היה ליגה בינלאומית, הנאה, צרופה, אחלה כיף שבעולם. אז עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס.